Bismillah, tawakkalna ala Allah. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahu Akbar. נאחד את תוך בית ספר. נאחד. מפת של מיתן. זה הפתיל רואים שלהם? פתיל רואים. נראה את ההמשך שלו. יש פתיל. המשך של הפתיל רואים. יכולים לראות ההפקה של החומר... ההפקה. זה, והמיתן עצמו. נחשר לכם. Come on, I'm going to do it.